הוא מודה לך שאתה כאן. מי נדע? ראש הממשלה. אני מזהה אותך. ראש הממשלה. ראש הממשלה, זאת האחות שמטפלת, היא קטנה, לא רואים אותה, אבל זו האחות שמטפלת בו, קוראים לה אביה. עושים לו טיפול. אפשר לראות לפי הפציעה שמדובר בפצצה, לפי כמות הפציעים שיש כאן. יהיה בריא. סלמת. יהיה בריא. היא מספרת במקום שהיא נמצאת, היא מג'ובת אל-חשב. אין לה שום מענה, אין רפואה, אין רופאים, אין מטפלים. אין קליניקה, אין כלום שם. יש בחלק מהמקומות מענה בתוך המשטר של אסד, אבל מי שלא שייך לא יכול להתקרב לשם. יש גם טיפול טוב, גם שירות טוב, גם יחס טוב. אנשים מחייכים. והוא מלא הערכה ותודה. שתהיה בריא, זה הכי חשוב. סלמת. קודם כל אני מלא הערכה למה שאני רואה פה ומה שמתבצע כאן, פעולה הומניטרית רפואית של מדינת ישראל, צבא ההגנה לישראל בחיל הרפואה, להושיט עזרה לנפגעים, לאזרחים, פצועים קשה, כולל ילדים שהופצצו מן האוויר. ואנחנו רואים כאן דבר חד מאוד. ביום של פתיחת השיחות, או חידוש השיחות עם איראן, אנחנו רואים כאן את פרצופה האמיתי של איראן ואת פניה האמיתיים של מדינת ישראל. פרצופה האמיתי של איראן משום שכל הפצועים כאן, כל הילדים שנפגעו, שלא לדבר על אלה שנהרגו, הם נפגעו כתוצאה מזה שאיראן מקיימת, מחמשת, מממנת ומדריכה את משטר אסד בטבח ההמוני שהוא עושה. פניה האמיתיים של ישראל, משום שהנה כאן העזרה שאנחנו מושיטים בצורה כל כך הומנית וכל כך ראויה לאותם אנשים שפשוט היו מתים ללא העזרה הזאת. אנחנו רואים כאן פשוט את הקו המפריד בין הטוב לבין הרע. איראן תומכת ברע, ישראל עושה טוב. Here's the dividing line on the Golan Heights between the good and the bad. The bad is what is happening on the Syrian side of this border, where Syrian civilians, including children, whose screams we're hearing today, are being butchered, are being pummeled, are being hit by the air with terrible bombs by the Assad regime. Who's supplying these bombs? Who's supplying these weapons? Iran. Who's giving the instructions? Iran. Who's giving the backing for this butchery? Iran. That's the bad. Here's the good. It's right near. Right next to me. These are the doctors, the nurses, the soldiers of the Israeli Defense Forces that are giving help to these children. You can see these children right here. Some of them have been hit terribly. And the IDF under Israel is taking care with a humanitarian effort, unprecedented, to help these poor people. That's what I want to say to the world today when the P5+1 talks are resumed with Iran. Iran hasn't changed its aggression. It hasn't changed its savagery. It hasn't changed its support for the Assad regime while it's butchering its civilians. That's the true face of Iran. We should not forget it.